שלום כולם. את הדברים הקצרים האלה אני רוצה להתחיל עם ציטוט מתוך הספר של ג'ודית באטלר, Precarious Life, שנכתב ב-2004. היא כותבת ככה, זה תרגום שלי. כאשר אנחנו מאבדים אנשים מסוימים, או כאשר אנחנו מנושלים ממקום או מקהילה מסוימים, אנחנו עשויים לחוש כי אנחנו עוברים משהו באופן זמני, שהאבל ייגמר ויתאפשר איזשהו שחזור של הסדר הקודם. אבל ייתכן שכאשר אנחנו עוברים דברים כאלה, נחשף משהו אודות מי אנחנו, משהו שמסרטט את הקשרים שיש לנו עם אחרים, משהו שמראה לנו שהקשרים הללו מכוננים את מי שאנחנו, קשרים שמרכיבים אותנו. אם אני מאבדת אותך, בתנאים כאלה אני לא רק אבלה על אובדן, אני נהיית בלתי נהירה לעצמי. מי אני בלעדייך? אנשים רבים חושבים שאבל מפריט, מחזיר אותנו למצב של בדידות, ובמובן הזה מבטל את הפוליטי. אבל אני מאמינה שהאבל יוצר מובן של קהילה פוליטית מורכבת, ועושה זאת בראש ובראשונה על ידי הדגשת הקשרים שמשפיעים על האופן שבו אנחנו ממשיגים תלות ואחריות מוסרית. החיים בצל הקורונה מדגימים באופן ברור את הטענה הבסיסית של באטלר. באטלר אומרת שכולנו יצורים פגיעים. מעצם היותנו גופניים, אנחנו תלויים באחרים וחשופים לאחר שיכול לעזור ולתמוך בחיים שלנו, אבל גם יכול לפגוע בנו. הפגיעות הבסיסית הזו היא אנושית וכללית, אבל היא תמיד מתעצבת ומקבלת תוקף בתוך יחסים חברתיים שקובעים מי תהיה בבית בנחת בזום ותהנה מהתנאים החדשים, ומי חסר את התנאים הכי בסיסיים להגן על גופו או בריאותו, מי לא יקבל מידע, אוכל או הגנה. באטלר מציבה את הפגיעות כנקודת מוצא לחשוב על המוסר ועל הפוליטיקה. היא קוראת לכולם לבחון במבט ביקורתי את האידיאל של חוסן וביטחון. המרדף אחרי חוסן קשור לאידיאל של תחרותיות ואינדיבידואליזם קיצוני, שמאפיין את האקלים הכלכלי והפוליטי הנאו-ליברלי בו אנחנו חיים. זה האקלים שדלדל את מסגרות התמיכה החברתיות וקורא לנו להמציא את עצמנו מחדש כדי שנהיה מוצר אטרקטיבי בשוק העבודה. בימים כאלה, כאשר הפגיעות הגופנית של כולם ברורה, מתבארת גם המורכבות שבשאיפה להיות מוגנים וחסינים. ראשית, האידאל של החוסן והאינדיבידואליזם מטשטש את עובדת היותנו תמיד זקוקים לרשת שתתמוך בנו. תפיסה כזו גם מסמנת את אלו שלא מצליחים לחיות את האידיאל של החוסן ככישלון, חסרי אונים, חלשים, פסיביים. השיח הציבורי סביב הקורונה קורא לנו לגלות חוסן, להיות חזקים, דווקא עכשיו. הדווקא הוא קריאה להתעלם ולהדחיק את הפגיעות, החרדה, תחושת חוסר האונים שממלאת רבים כל כך. זו גם קריאה לא לשים לב לאופן שבו היעדר התמיכה החברתית היא שאחראית על המצוקה של רבים. כן, ולא דווקא הקורונה עצמה כמחלה. הדווקא הזה מקשה על רבים לחשוף את המצוקה שבהם הם נמצאים ולבקש עזרה, כי עכשיו חזקים לא זקוקים. כן, ההזדקקות הופכת לסוג של בעצם פגיעה באחר. השיח הזה קורא לנו בדימוי צבאי להיכנס מתחת לאלונקה, אבל לא נאמר מי על האלונקה, מי שוכב שם וצריך את עזרתנו, החברה הישראלית? רבים מאיתנו שנקראים לשאת את האלונקה, גם שוכבים עליה, המובטלים, העצמאים, הזקנים, הסטודנטים, אלה שתנאי הבידוד פגעו בהם. אולי מי ששוכב על האלונקה הוא הדימוי האידיאלי של החברה שלנו כחזקה, מצליחה, מתקדמת ופועלת, ואת הדימוי האידיאלי הזה אנחנו בעצם עכשיו סוחבים בשיניים חורקות ממאמץ. שיח החוסן מחזיר נשים וילדים לעמדה המסורתית. זקנים, נשים וטף, הם המוגנים, ואילו גברים מטווים את הדרך. בשיח החוסן לא קשה להדיר נשים ממוקדי ההחלטה. נשים לא רק מודרות כמשתתפות, כן? אלא המציאות שהן פוגשות ונקודת המבט שקשורה לזה שהן עדיין המטפלות העיקריות, גם בתשלום וגם שלא באחרים, כל אלה מודרים כלא רלוונטיים וכשיח מחליש. שיח החוסן והמוגנות מצדיק שימוש מורחב בשיטור ופיקוח בכל הצורות שלו, וצמצום האפשרות של הפרט להחליט כיצד תנהג. התמקדות בהצלת חיים במובנם הפיזי מאפשר הפקרה של חיים. חיי אלו שמעולם לא נספרו כחיים משמעותיים,
אלו החיים בכפרים הלא מוכרים או ברחוב, חייהם הכלכליים והחברתיים של מיליונים, חייהם של אלו שהבידוד בבית חשף אותם להתעללות מוגברת ללא הגנה. התפיסה של באטלר מאתגרת חלקים מהשיח הפמיניסטי. השאיפה לאוטונומיה וחוסן כערכים פמיניסטיים עומדים כאן לביקורת. ברור שמי שסובלת מצורות שונות של אלימות, של חפצון, של הדרה, של שוליות, שואפת לאוטונומיה וביטחון. אבל באטלר מזכירה שאוטונומיה היא לא ערך בסיסי, היא בעיקר תנאי, תנאי מוקדם לפעולה. והיא מתאפשרת רק בעזרת רבים אחרים המאפשרים את אותה עמדה של בחירה וניהול עצמי. באטלר סוללת דרך לפוליטיקה פמיניסטית מסדר אחר, כזו שאינה מנסה להיכנס לנעליים של הסובייקט האינדיבידואל החסון והפעיל. הסובייקט הפוליטי שלה הוא קהילתי, רשתי, לא מושלם, לא בטוח בעצמה. התפיסה של באטלר מעוררת השראה עבורי גם בעת הזו. היא מאפשרת לא רק לבטא את הפגיעות, אלא גם לחשוב עליה כנקודת מוצא לשיח חברתי אחר, שבו התלות והפגיעות אינם כתמים שיש להכחיש, אלא דבק החיים עצמם והמנוע המוסרי והחברתי שלנו. בעקבותיה אני רוצה להציע שהפמיניזם יכול וצריך להציע לחברה הישראלית שיח אחר, שלא סוחב אלונקות ולא נלחם, אלא מאפשר נקודת מוצא אלטרנטיבי. נפתח כאן פתח עבור פמיניזם ישראלי להציג שיח שנותן ערך חדש לתלות ולפגיעות שכולנו חלק מהם, תמיד ובימים האלה אפילו יותר. שיח שמציג את החשיבות של סולידריות, תמיכה וחמלה. העובדה שהבית הפך מוקד בניהול משבר הקורונה ומקצועות של הוראה וטיפול קיבלו נראות חדשה, יוצרת אפשרות להציג שיח שנובע מכוחן וחשיבותן של הטיפול, עבודת החינוך, ההוראה, ההורות. שיח שמעז להנחיח רגשות לא נעימים במרחב החברתי, סולידריות שמבוססת על הבנת אי הביטחון שמלווה רבים כל כך. עם באטלר, זה הרגע לחשוב על פוליטיקה פמיניסטית של פגיעות, שלוקחת את התובנות, הקשיים, הרגשות שצמחו בחודשים האחרונים, ולתרגם אותם לחזון של החברה בנו רוצות ורוצים לחיות. פוליטיקה כזו תציג לדוגמה מחשבה על חינוך שצומחת מצוותים של מורות, מורים, מורים, לא כשני צידי מתרס, שמנסים כל אחד בדרכו לעבוד ולא להישאר עם הילדים בבית, אלא כמי שיחד נמצאים אל מול הילדים שחייהם טולטלו. פוליטיקה כזו תשתף פעולה עם מאבקים אחרים שמורדים בהפקרה של המדינה אותם, גם אם בהקשרים אחרים אין שיתוף של אינטרסים או הסכמה על איזה שהן אמיתות יסוד. פוליטיקה פמיניסטית כזו תוציא אותנו לרחוב יחד עם המשפחות שלנו, חברים שלנו, אהובנו, לא רק נשים, אלא רשת של בני אנוש ששואפים לחיים טובים ביחד. תודה.